צה"ל שלמעשה מאשר את הפרסומים אתמול, שבצה"ל ידעו או זיהו תזוזה של כוחות, תנועה כלשהי מעבר לגדר ברצועת עזה, בלילה שלפני מתקפת פתע, זאת אומרת, בליל שישי. תראה, צריך לסייג את הדברים האלה ולהכניס אותם טיפה אחרי, אני אומר ככה, לתת להם את הקונטקסט הנכון. הייתה איזושהי אינדיקציה, אבל לא אינדיקציה להבנתי. הייתה אינדיקציה, אבל לא הייתה אינדיקציה מודיעינית למשהו שמטריע על התקיפה מיידית או על תקיפה ביממה הקרובה, ולכן הוחלט לבחון את העניין הזה בהמשך. עד כמה זה היה חמור, מה הייתה מהימנות המידע, שוב, הדברים האלה צריכים להיבחן אחר, ואני לא יודע מה הייתה אותה ידיעה, אני לא יכול לומר שמדובר פה בידיעת זהב, יכול מאוד להיות שמדובר פה באיזושהי אינדיקציה שאולי הייתה צריכה להדליק נורה אדומה ולא הדליקה, אבל באותה מידה יכולה הייתה להתפרש אחרת. אני מציע להיזהר עם העניין הזה, אבל אני אתן לך את הדוגמה ההפוכה, תראה מה קרה אתמול בגבול הצפון. עם אותו זיהוי שלא היה ברור האם כן או לא הוחלט על כן, וראית מה קרה אתמול, כאשר מקו הגבול, מגבול הלבנון ועד חיפה, כולם במקלטים מרמת הגולן ועד הים התיכון. לכן אני אומר, צריך לשים את הדברים האלה בפרופורציה הנכונה בשלב הזה, לקחת את הדברים האלה בזהירות ולא לקבוע מסמרות, זה נורא קל לקבוע מסמרות.